לסת מחוסרת שיניים. למה שתהיה לנו לסת מחוסרת שיניים וכיצד מטפלים בלסת מחוסרת שיניים? אובדן שיניים בדרך כלל הוא מדלקות חניכיים, עקירות שיניים. עישון הוא גורם מספר 1 ליצירת דלקות חניכיים ואובדן שיניים. אבל גם טראומה מכל סוג שהוא, בין עם תאונות ובין עם חבלות אחרות, גידולים, וגם יש חוסר מולד של שיניים. אז בואו נראה מה זה עושה לנו. עושה אותנו מבוגרים, הזקנה קופצת עלינו, אין תמיכה לשפתיים, המרחק בין האף לשפה גדל והשפה שקועה, הלחיים שקועות. אז החזרה של כל השיניים היא לא מספקת, צריך גם להחזיר את העצם שתומכת בשיניים. ובואו תראו, כאן היא אחרי הטיפול, יש לנו חיוך, יש לנו תמיכה לשפה, וכמובן רואים שיניים בחיוך, ומחזירים אותה לגיל האמיתי שלה, לגיל הכרונולוגי שלה. בואו נראה עוד מקרה. כאן יש לנו שיניים, אבל כל השיניים מיועדות לעקירה. זה הזמן לגשת לרופא שיודע מה לעשות עם זה, כי ככל שהזמן מתקצר בין עקירת השיניים להשלמתן, ככה האובדן של הרקמות נעשה יותר קטן, והמעבר בין שיניים לשיניים נתמכות שתלים חדשות הוא הרבה יותר קצר. עכשיו נראה מקרה שחיכו הרבה זמן והגיעו במצב כזה. בעצם בחורה צעירה יחסית למראה הזקן שלה, אנחנו צריכים להחזיר אותה בהשתלות עצם נרחבות, אבל בהחלט ניתן לעבור ממצב זקן למצב צעיר.